אנו נמצאים בערב ראש השנה. מהו בעצם ראש השנה? הרי אם נתבונן בתורה, נראה שהתורה לא מכנה בשום מקום את ראש השנה בשם הזה. התורה מכנה את ראש השנה בשם יום תרועה, או זיכרון תרועה. היום שבו תוקעים בשופר, או היום שבו זוכרים את תקיעת השופר. השופר הוא בעצם המצווה המרכזית של היום הזה. אבל מה מסמל השופר? מה הוא מייצג? השופר מבטא קריאה. רגע, מי קורא למי? ומה הוא מנסה לומר? אז הרמב"ם בהלכות תשובה כותב, אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתוב, רמז יש בו. כלומר, אורו ישנים משנתכם והקיצו נרדמים מתרדמתכם, וחפשו במעשיכם וחזרו בתשובה. לפי הרמב"ם, מהות השופר הוא קריאת השכמה שבורא עולם משמיע לנו, כי כל חיינו אנו מתהלכים מתוך שינה. רגע, ממה עלינו להתעורר? ואיך זה אמור לשנות את חיינו? אז הרמב"ם מסביר שאנו נידונים לפי המאזן של חיינו. אם רוב מעשינו טובים, ידונו אותנו לזכות, ואם חלילה ההפך, ידונו אותנו לחובה, וכך גם כל העולם כולו. אם כך, יוצא שגורל העולם תלוי במעשה אחד שלנו. השופר בא להזכיר לנו לחשוב על החיים שלנו ועל העולם כולו, כאילו הוא נמצא בדיוק בנקודת האיזון שבין טוב ורע, והדבר הבא שנעשה הוא זה שיכריע את הכף. קל כל כך לחשוב שאין לנו יכולת להשפיע על העולם, כי מי אני בין 7 מיליארד איש? פירור אבק על פני האינסוף. השם בא ללמד אותנו באמצעות השופר שכל אחד יכול לשנות את מצב העולם לטובה. כל אחד מאלה יכול לרפא את חייו של האדם. אף פעם איננו מבינים לגמרי איזה שינוי אנחנו יכולים לעשות. מספיק לשנות את חייו של אדם אחד בכל פעם כדי לשנות את כל העולם כולו. על ידי תקיעת השופר, השם קורא לנו לרפא משהו מהפצעים של העולם השבור שלנו. כמה אפשרויות יש לנו במרחק נגיעה לשנות את חייו של האדם לטובה. ודווקא בתקופה שבה אנו נמצאים, חשוב שנזכור שמבעד לכל החושך שעוטף את העולם הסוער והעצבני שבו אנו חיים, מגיעה אלינו קריאתו של אלוהים ואומרת לנו, אל תחשבו שאין לכם כוח לשנות את העולם, יש לכם כוח רב. אומר הבעל שם טוב שראש השנה מסמל את כוח המחשבה, יום כיפור מסמל את כוח הדיבור, וחג הסוכות מסמל את כוח העשייה. לכן ביום כיפור מתעסקים בעיקר בדיבור, שזה יום תפילה, ובחג הסוכות מתעסקים בעשייה, שזה בניית הסוכה ונטילת לולב. אבל בראש השנה מתעסקים במחשבות, לחשוב בעיקר מחשבות טובות. מה שהאדם יחשוב ביום הזה יקבע את כל השנה כולה. לכן אנו פורסים סימנים בשולחן החג ומבקשים בקשות חיוביות ושמחות בשמחת החג, וגם שמחים בשמחת החג. למה? בכדי שנוכל סוף סוף להתחיל את השנה החדשה ברגל ימין ובמחשבות חיוביות. אני מאחל לכולכם מכל הלב שנה טובה ושבת שלום, שנזכה להיכתב לחיים טובים ולשלום. אמן.